אם אתה מתכנן לשפץ את הדירה שלך או את הבית, כדאי שתראה את הוידאו הזה עד סופו. כי הוא הולך לחסוך לך הרבה כסף, זמן ובעיקר עוגמת נפש מיותרת. כמה סיפורים כבר שמעת על שיפוץ שנגרר בלי סוף, על הפתעות שצצו פתאום והכפילו את התקציב, או מקרים שפשוט לא התקבלה התוצאה הרצויה. בשורה התחתונה, ליותר מדי בעלי דירות, חלום השיפוץ הפך לסיוט, ומצטערים שבכלל נכנסו אליו. מבחינתי, המצב הזה הוא בלתי נסבל, וזאת בדיוק הסיבה שאני כאן. היי, אני אוריאל, מעצב פנים ומומחה במערכות הבית, ויש לי אהבה ותשוקה למקצוע, אבל מה שאני באמת אוהב זה אנשים. ולא סתם אנשים. אנשים שמחים ומרוצים אחרי ששיפצתי להם את הבית. כל פעם שאני מקבל את ה-SMS או השיחה הזאת אחרי שסיימתי את השיפוץ, אני פשוט בעננים. כי אני יודע שהצלחתי להגשים למישהו חלום קטן. אז חשבתי, איך אני יכול לעזור לכמה שיותר אנשים לעבור את השיפוץ שלהם בהצלחה, בשקט, בלי לקרוע את הכיס, והכי חשוב, עם חיוך על הפנים. החלטתי להכין סדרת סרטונים מיוחדת שמלמדת איך להימנע משלושת הטעויות הקריטיות ש90% מהמשפצים עושים, וגם איך לעשות את זה נכון ובטוח. אז הכניסו את המייל שלכם ממש כאן, והסרטון הראשון עוד שנייה אצלכם.